גדול מסוגו בעולם ומגיע אלינו מאוסטרליה. ג'קי מאוד אוהב לטייל כמופר על הקורקינט שלו. ג'קי מוכן? צא לדרך. שימו לב איזה נהג מצוין ג'קי, יפה מאוד ג'קי, קדימה עד הסוף. ברקס, נסיר את זה למקום. צעד עידוד של הקהל, יחזיר את ג'קי למקום שלו. יופי. כולם מחכים? יפה מאוד. מקור השם ככדור מגיע אלינו מן הילידים האוסטרליים. בשפתם זהו החלק הצהוב על העשר של ג'קי. הציצית, פשוט מאוד ציצית נע. אם ג'קי הרשה לי, זו לא בעיה, אנחנו צריכים למצוא את המוצא הנכונה. זה נראה כך. שוב, תודה לג'קי. אני רוצה להכיר לכולכם את רותם. רותם נמצאת על הפעמון הכחול, רותם כבר בת 17. הבוקר סיפרה לי סוף קטן, קצת נמאסת מכל עסקי השעשועים במופר. רותם רוצה לנהוג, 17 זוגים מתאים לנהיגה. החלטנו שרותם תנהג על משאית. רותם, שימי לב, אלה המפתחות, כשלהביא אותם, אני אביא את המשאית. תקבל? תודה רבה. רותם, תראה לכולנו איך מגיעים הביתה בשלום רק נשידה. תודה. בבקשה רותם. יש שמן, יש מים, רותם, לדרך. קדימה רותם. יפה מאוד. יופי. אולי צירה קטנה רותם? ובואי נמשיך. עוד הצירה לתמונה? ועד הסוף לכל הכוח? יפה מאוד, ושוב. תודה רבה לרותם. אני רוצה לעבור לדקסי. דקסי כבר בת 6. דקסי. יפה. לנו תרגיל זה נראה פשוט למדי, עולים על הסקטים ומחליקים. אבל לקוקי נדרשת בין חצי שנה לשנה כדי להגיע ליכולת כזו. דקסי בהחלט אלופה אמיתית, למרות שפה ושם גם יש לה רמאויות, אבל היא בסדר. חוקי המקאו ידועים גם כיערות, הם חיים זוגות ביערות הגשם של דרום ומרכז אמריקה. כרגע רובם בסכנת הכחדה, תכף כיתת יתר של הצייר וגידולם הטבעי. דקסי, בואי נראה לכולם איזה מחליקה אומנותית, בואי נראה לכולם איך את עושה סיבוב מלא. בואי נעשה עוד אחד. יפה מאוד, ושוב, תודה לדקסי. דקסי גם מאוד לשחק, להשתולל, תראה לנו איך ומתגלת מוכנה? בבקשה. ולתרגיל האחרון שדקסי כרגע עובדת עליו, תראה לנו איך היא עושה גלגול, קח כמה שניות קדימה דקסי להתכונן. 1 2 גלגול. היום? יפה מאוד. בואי נעשה גלגול אחד הפעם קצת יותר מהר. 1 2 גלגול. שוב, תודה לדקסי. אני רוצה לעבור ללוסי. לוסי, האחות הגדולה של